שלום לכולם, הפעם אני רוצה לתת עוד טיפ בנושא של שכנוע ומכירות. והנושא הוא איך למכור מוצר שעבור הלקוח, בתפיסה של הלקוח הוא לא בהכרח הכי טוב. זאת אומרת, רוצים למכור מוצר ללקוח, והלקוח מנקודת המבט שלו חושב שהמוצר לא הכי טוב, ואנחנו רוצים להעביר ללקוח את המסר שהמוצר הזה הוא הכי טוב. עכשיו, אם אנחנו נגיד ללקוח, המוצר הזה הכי טוב, ויגיד לא נכון, המוצר הזה לא הכי טוב. אז איך בעצם אפשר להגיד ללקוח שהמוצר הזה הכי טוב, בלי להגיד לו שהמוצר הזה הכי טוב? במילים אחרות, איך אפשר לשתול את המחשבה, איך אפשר להעביר לו מסר לתת מודע, שהמוצר הזה הוא הכי טוב, למרות שהוא לא הכי טוב. והתשובה היא די פשוטה. מה שבעצם צריך לעשות זה למצוא מוצר אחר, או אפשרות אחרת, שביחס אליה או אפשרויות אחרות, שביחס אליהן המוצר הזה הוא הכי טוב, אז בעצם מה שצריך לעשות זה להסביר לאותו לקוח, אתה יודע, המוצר הזה והזה, אם אתה בודק אותו בהשוואה לאלטרנטיבות של זה וזה וזה וזה, אז המוצר הזה הוא הכי טוב. ואז בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המשפט שאומר המוצר הזה הכי טוב, אומרים אותו ללקוח המוצר הזה הכי טוב, ביחס ל-1, 2, 3, או במילים אחרות אומרים לו, אתה יודע, אם ככה וככה וככה, אז תראה, אתה יודע, המוצר הזה הוא הכי טוב עבורך. עכשיו, כאשר פורמלית, מה בעצם אמרנו לו? אמרנו לו, המוצר הזה הכי טוב עבורך, וזה לא היה שקר, כי זה הכי טוב עבורו, כאילו גם בנקודת המבט של הלקוח זה לא היה שקר, למה? כי המוצר הזה באמת הכי טוב עבורו יותר מ-1, 2, 3. אבל מצד שני, הבן אדם בתת מודע שלו, כשהוא שומע, המוצר הזה הכי טוב עבורך, אז במוח, כפי שמסברתי פעם אחרת, הוא משמיט את הביחס ל, והוא מבין את המילים, המוצר הזה הכי טוב, גם בלי הפירוש שזה רק ביחס ל ככה וככה. אוקיי? קחו לדוגמה, נגיד, את הבחירות במדינת ישראל. כל אחד מהמועמדים אומר, אני הכי טוב ביחס ל לשני. אני פחות גרוע מהשני. למה? כי כשעצמם לא מציאה גדולה, אז בעצם אומרים, אנחנו הכי טובים, אבל אנחנו הכי טובים יותר מהשני. כאילו, בגלל שכולם ברורים, אז אני פחות גרוע, לצורך העניין. זה מה שהם מנסים למכור את עצמם בעיקר. הם לא אומרים, אנחנו נעשה ככה וככה, מה אתה צריך? אנחנו נעשה את זה, הנה יש לנו דרך לעשות את זה. הם לא אומרים את זה בעיקר. מה שאומרים בעיקר זה, אתה לא רוצה שהוא ייבחר. תבחר בנו כדי שהוא לא ייבחר, תבחרו בי כדי שהם לא ייבחרו. כאילו אני הכי טוב, לא שבאמת אני הכי טוב, אני גרוע, אבל אני הכי טוב, ביחס אליהם אני הכי טוב, אוקיי? ולכן, כפי שהסברתם, מניפולציה פה היא די פשוטה. אם רוצים להגיד ללקוח משפט מסוים, כל מה שצריך לעשות זה למצוא באיזה הקשר המשפט הזה יכול להיות נכון, ואז להגיד את המשפט הזה, פשוט באותו הקשר, כאשר המוח ממילא שומע את המשפט הזה גם בלי אותו הקשר. כמובן שאני אחדד, שאפשר להגיד ללקוח לדוגמה, אתה יודע, ביחס למוצרים האלה והאלה, המוצר הזה הוא הכי טוב, ואחר כך לחזור על המשפט הזה, המוצר הוא הכי טוב, בלי להגיד את הביחס ל. אוקיי? ואז המוח כבר שומע את המילים, המוצר הזה הכי טוב, בלי קשר לזה שזה ביחס ל. כנ"ל כמובן בכל תחום, כאשר יש שני רעיונות ורוצים למכור לבן אדם רעיון, ורוצים להסביר לו למה זה טוב לו, מה שאפשר לעשות, פשוט להסביר לו למה זה יותר טוב משהו אחר, ומפה לשם, משם לפה, בעצם להגיד לו, אז אתה רואה, זה הכי טוב לך. אבל זה הכי טוב לך ביחס ל, זה לא אומר שזה בכלל עצמו טוב לך. כמו שמישהו אומר, תראו, הורדתי את מחירי החשמל, הורדתי את מחירי המים. הוא לא סיפר שקודם הוא הוריד את מחירי המים אחרי שהוא בכבודו בעצמו העלה אותם, הוא העלה אותם ב-100%, ואז הוריד אותם ב-10%. אמרו, אני העלית אותם ב-10%, הורדתי ב-10%. הורדת ב-10% אחרי שהעלית ב-100%. אז מה עשינו בזה? זה הוא לא מספר, הוא רק אומר מה הוריד את המחירים. הוא לא מספר איך הוא קודם בעצמו העלה אותם. כל בן אדם שגונב כסף, ואז הוא לוקח מהכסף שהוא גנב ממך, נותן לך צדקה. הוא אומר, תראה, נתתי לך צדקה, אדוני, אבל נתת לי צדקה מהכסף שאתה גנבת ממני. אז אתה לא עשית לי פה טובה. בקיצור, מהצד שלכם, של השומע, שרוצה שלא ירמו אותו, מה שהוא צריך לעשות ברגע שהוא שומע משפט, הדבר הזה הוא טוב, הדבר הזה הוא רע, וכו' וכו', לשאול עצמו, רגע, הוא טוב בפני עצמו, הוא באמת טוב בפני עצמו, או שהוא טוב רק ביחס למשהו מסוים? האם באמת הדבר נכון כשעצמו,
או שהוא נכון רק ביחס למשהו אחר. ברגע שבן אדם עושה את זה, לא יוכלו לעבוד עליו, אז שלא יעבדו עליכם.